היי וברוכות הבאות לרוטינת פייס יוגה. הרוטינה שלנו היום תהיה 6 דקות. אתן יכולות לבצע אותה בערב, בבוקר, מתי שנוח לכן. הביצוע של הרוטינה הוא מאוד מאוד פשוט. אנחנו נתחיל קודם כל בעיסוי לימפטי כדי להכין את האור שלנו לקראת התרגול. אל תדלגו על השלב הזה כי הוא מאוד מאוד קריטי. אז רגע לפני שמתחילים, תירשמי לעמוד ושימי פעמון כדי להישאר מעודכנת. אנחנו מתחילות מהעיסוי הלימפטי בנקודה שנמצאת בזווית שבין עצם הבריח לשריר ה-SCM. בנקודה הזו נבצע פימפום עדין. אין צורך להפעיל יותר מדי לחץ, אנחנו רק רוצות לגרום לתנועה עדינה באזור. בעיסוי הבא נעבור לתנועה מעגלית עם האצבע לכל אורך עצם הבריח. ועכשיו, בעזרת עצמות המסרק, נעשה את בית החזה, ממרכזו לכיוון בית השחי. נבצע 15 שניות לכל צד. אם האור שלך מאדים מעט בעת ביצוע העיסוי, זה בסדר, זה מעיד על זרימת דם באזור. נעבור ללחיצות קלות לכל אורך הסנטר. עם האגודל נבצע את הלחיצות, ועם שער היד את יכולה לעשות קונטרה בקו הלסת. ועכשיו האוזניים, שימי אצבע אחת מאחורי האוזן ומלפנים ובצעי עיסוי על גבי האוזניים. ממש תרגישי את התנועתיות באזור. מהאוזניים אנחנו רוצות לכוון את הנוזל הלימפטי מטה כדי להוריד את הרעלים מהפנים. וכן בצעי את העיסוי עם עצמות המסרק מלמעלה למטה. נמתח מעט את ה-SCM על מנת להוריד מתח מהצוואר שלנו, לשפר את זרימת הדם באזור ולהוריד נפיחות בפנים. שימי לב שאת לא תופסת את האור, אלא את ממש תופסת את השריר. כעת נבצע עיסוי עדין להרפיית הלסת. הלסת שלנו מופעלת המון ביום יום, ולכן חשוב להוריד ממנה מתח. תבצעי את העיסוי בעדינות ופתחי מעט את הפה. ועכשיו בואו נחדד קצת את קו הלסת שלנו. בעזרת האגודלים תבצעי מתיחה עדינה של האור מהמרכז ועד האוזניים. שימי לב שאת לא מקבצת שום אזור אחר בפנים ואל תשכחי לנשום.
נעבור לאחד התרגילים שאני הכי אוהבת. תבצעי תפיסות קלות של השפתיים לכל אורכן במשך 15 שניות. ועכשיו, בעזרת עצמות המסרק, מקמי אותם תחת עצם הלחי. את יכולה גם להפעיל טיפה לחץ או להשעין מעט את משקל הראש על כפות הידיים, ולהחליק את התנועה לכל אורך עצם הלחי עד קו האוזניים. האף שלנו אמנם עשוי מעצם ומסחוס, אבל גם בו מצטברים הרבה נוזלים ברעלים, ולכן נבצע עיסוי מעגלי כדי להניע את הנוזלים האלה. תמשכי את התנועה עד קו הגבות ובצעי מתיחה עדינה לכל אורך הגבות ועד הרקות. כעת מתחי מעט את זוויות הפנים ומצמצי חזק אך בבקרה. שימי לב לא לכווץ שום אזור אחר בפנים מלבד את העיניים. ועכשיו תפסי את הגבות לכל אורכן בתפיסות קלות כ-15 שניות. ולתרגיל האחרון שלנו, תבצעי תנועה ניגודית עם האצבעות מקו הגבות ועד קו השיער לכל המצח. סיימי את התרגול עם מתיחה קלה לכל הפנים, וזהו, תהני.